יכולים לתאר לעצמכם? אחרי מפטפטות, בלי הכרה, ולפעמים גם על דברים שיש בהם טעם. וחשבתי, פאניקה הבינה, אמרה לי משהו שהיא הבינה לגבי כתיבה של... אנחנו, יש לנו כן פער של דורות בינינו, למרות שלפעמים אנחנו קצת שוכחות את זה. והיא הבינה משהו לגבי כתיבה שהיום כותבים אנשים, לעומת הדור שלנו, של המבוגרים יותר. ואני חשבתי שזה נורא יהיה חשוב אם את תגידי. אני חושבת שהיום מדברים יותר מכותבים שירה, ובעצם מעבירים את החיי יום-יום שלנו. החתול אכל את האוכל, הכביסה, מדברים על דברים כאלה שקורים ולא נותנים להם הרבה ערך מוסף. ואני מצאתי את עצמי בבעיה מאוד גדולה שניסיתי לכתוב שירים אחרי שהכרתי את צרויה. ופתאום הכל נראה לי נורא מצחיק. באתי לכתוב כל מיני משפטים ופתאום לא הבנתי למה להמשיך את רצף החיים אם אני יכולה באמת להוסיף משהו אחר לכתיבה. אז עכשיו אני בעצם מנסה למצוא את המקום הזה של... אבל תגידי, אנחנו, יש לנו מטאפורות, יש לנו פאתוס, יש לנו סיפור פנימי מתחת ומעל, ואני נורא אוהבת את הכתיבה של הדור שלכם, את הכתיבה הצעירה, כי היא מאוד ישירה, היא נקייה, ואני נורא מעריכה את זה, כשזה כתוב היטב כמובן. ובכל זאת את שרה את הטקסטים האלה, ממש... זה כרוך בעבודה מאוד קשה של התחלפות, קודם כל. לעזור לך? הייתי צריכה להיכנס לאישה שחוותה חיים שלמים. אני חוויתי חצי מזה כרגע. ואת יודעת את כל הסודות שאני עוד לא יודעת. לא תדעי מהסודות. הייתי צריכה ללמוד את הסודות דרכך. וזה אומר בעצם להיחשף בצורה מאוד עמוקה לסיפורים שלך. ולחוות אותם על בשרי. אני חושבת שיש משהו אחר כאן, שזה זה, זה נורא, זה נהדר. כי התפקיד של מורים, זה כמו תפקיד של הורים קצת, זה להביא את העולם הישן, לתת את העולם הישן. ובעצם אמרתי למיקה המון פעמים, אני הבבא יגה שלה. הבבא יגה באגדות היא זאת שמביאה את הדמות הצעירה שבאגדות להבין דברים, והקילוף, אני חושבת שהוא שלך, את מתקלפת. זהו, ותודה נורא שאת איתי.